אמא שלי ואנחנו תמיד רצינו לבוא להנה. למה? החיים שלנו שם לא היו טובים. מלחמה, הייתי עומד בתור ללחם, להרביץ מכות. איזה מלחמה? מלחמה שנייה, מה? גרמנים, הגרמנים. בוודאי. אנחנו רצינו לעלות לארץ, אבא שלי לא רצה. לא רצה? לא. אז אני ואימא שלי הייתה בהיריון, ובאנו לישראל. איך באנו? יש, היה ערבי אחד שהוא היה מביא משפחות שלמות. מבריח. היה לוקח 10 משפחות, 15 משפחות. נסענו מחלב לדמשק. בלי אבא שלך? בלי ונשים. בא יהודי אחד, הוא אמר לו לערבי, אתה מוכרח לתת לי שוחד לכל אחד שישנו פה לירה. הערבי אמר, אני לא נותן. אז הביא אותו מסע, לקח אותנו לבית הקברות. ישנו עם הסוסים. יום אחד בא אותו מסע, אומר יאללה לפלסטין. לפלסטין, פלסטין. אמא שלי הייתה בהיריון, ו... אז היא הייתה בת כמה? הייתה בשנתיים. שלוש. שלוש. קטנה. אמא שלי לקחה את מנסן. על הידיים? על הידיים. על הידיים, ואני עם בתיה, ודוד, מי שאיתנו. וירדנו. רמה סורית. כלבים וצעקות וזה, ועברנו דרך מסוכן מאוד, ההר צר. השביל שעל ההר הוא צר. השביל צר, ואנחנו הולכים אחד אחרי שני. אם אחד נופל למטה, הולכים, ממשיכים. אומרים שבאתי כמעט נפלה והביאו... נפלה, אני תפס אותה בשנייה האחרונה. המשכנו, הלכנו, הלכנו, עד שהגענו... לאלת השחר. כמה קילומטרים הלכנו ביחד? הכל ברגל. כל הלילה. כל הלילה? כן, עזור לבוקר. היה קשה, אבל הלכנו. אבל לפני לרדת ההר לקיבוץ, ירדנו, כולנו ישבנו. מפחדים. ירדנו, אמרו לכל אחד מי שרוצה שיבוא לקחת אוכל. הלכנו לקיבוץ, מרוב הרעב אני לא ידעתי מה לקחת. לקחתי לחם בבטן שלי ומרגרין, העיקר לקחתי. אל למחרת באוטובוסים, לאן אתה רוצה לנסוע? תל אביב. אני רוצה תל אביב. ירדנו באוטובוסים, אמרתי, איזה יופי, מדינת ישראל. ואני הלכתי כל... ואני הלכתי כל הדרך שדרות רוטשילד. הלכתי, אני מפחד שלא יתפסו אותנו הבריטים. הבריטים היה אסור. בטח. בשנת 42. היו תופסים הרבה. היה בריטים וערבים, ביחד הלכו. ואני תכף הכנסתי את המשפחה בתוך הבית כנסת הגדול. הכי טוב. בכל זאת תפסתי מישהו, אמרתי לו איפה אחי, איפה זה, הוא יראה לי. הלכנו, היה לו חדר 3x3. הלכנו כולנו, נכנסנו בחדר הזה, והיה מחלקים בלי הנרה. מזרונים וצמיחות, אבל איזה מזרונים זה הכל קש, קוצים בתחת. העיקר, אני רוצה לעבוד. איפה לעבוד? לעבוד, הלכנו לנער העובד. אמרו שם יש עבודה. הלכנו לנער העובד, צעקנו, היינו בערך איזה 10 ילדים. באנו.
צעקנו, אנחנו לא מתביישים, צעקנו, אמרו, אתה יודע מה, יש עבודה בקיבוץ, קיבוץ חולה. הלכנו והחליטו לתת לנו 10 גרוש כל יום. יפה. כן. הלכנו כולנו, גרנו ביחד, הילדים, וכולנו רזים, וכולנו חלשים. ואני אגיד לך, בקיבוץ הזה, כל אחד היה תופס שולחן רחוק, שלא יאכלו מהאוכל שלו. המדריך שלנו זה היה מדריך מאוד נחמד. אומרת, אתם רוצים, תלכו, היה אוטו מסע, מביא אותנו לתל אביב, ואמר, תלכו מה שאתם רוצים. ואני מפליצת, לקחתי פח זיתים, פח זיתים, ביצים נשמרו בדרך, וגבינות, מרגרינה, ולחם, אל תשאלי, לקחתי הרבה, הלכתי שעתיים בדרך, עד שהגעתי הביתה, הגעתי ביום שישי בצהריים. איך שאני באתי, הוא נתן לי 5 לירות, 5.5 לירות, כשאני באתי ונתתי לאמא שלי, אמא שלי בכתה. היא חייבת למכולת 2 לירות. 2 לירות, אז זה טוב, לא נורא. זה נורא. היא לא רגילה והיא בכתה. ואני הבאתי 5 לירות ואוכל. תפוח עץ. הבאתי. הם היו רעבים. ואני הבאתי שם מה שיש. הכל הבאתי. אבל נהייתי עזק. תוך חודש ימים, עליתי אולי 10 קילו.